אני לא אשמה שאיחרתי, כאילו מה אני אעשה? הרימל נמרח לי, עכשיו הייתי צריכה לעשות הכל מההתחלה, כאילו הורדתי את האיפור, ואז לשים את המקאפ, ולשים את העיפרון, ולשים את הרימל, לא הספקתי. בקיצור, איך שהוא אמר שהוא הולך להתקשר לאמא שלי, ידעתי שאני לא אוכל ללכת להופעה של סינרגיה. שאני לא אלך להופעה של סינרגיה? למה? אז הבנתי שאני צריכה להפעיל את הנשק הכי חזק שלי. אני נודניקית? בבקשה להתקשר אליה, בבקשה, אל תתקשר אליה, טל, אני מתחננת, אל תתקשר אליה. בבקשה, אמא שלי תערוב אותי, בבקשה, טל, בבקשה, טל, בבקשה להתקשר לאמא שלי, טל, בבקשה להתקשר לאמא שלי, בבקשה להתקשר לאמא שלי, טל, בבקשה להתחננת, אל תתקשר לאמא שלי, תערוב אותי, בבקשה להתקשר לאמא שלי, טל, אל תתקשר לאמא שלי, אל תתקשר לאמא שלי, מתחננת, אל תתקשר לאמא שלי, טל, בבקשה להתקשר לאמא שלי, טל, בבקשה מתחננת, אל תתקשר לאמא שלי, טל, בבקשה להתקשר לאמא שלי, טל, בבקשה להתקשר לאמא שלי, טל, אני מתחננת, אל תתקשר לאמא שלי, טל, בבקשה תערוב אותי, טל, בבקשה להתקשר לאמא שלי, טל, בבקשה להתקשר לאמא שלי, טל, להתקשר לאמא שלי, טל. איזה בחורה מטורפת, יאללה. לכי מכאן, דינה, לכי מכאן, לכי, קדימה, לכי מכאן. שלום לכולם. אתם לא יודעים איזה יום היה לי, איזה ילדה רצחה, הפסיקה לי, סוף סוף אפשר להבש כמו שצריך. ילדה אותי מטורפת לגמרי. כמו שהסברנו בשיעור שעבר, אנחנו מתעסקים מילואים. וואי, איזה יום היה לי יום. היה אותי רגע פה. נראים לנו שדברים בערוץ ההיסטוריה. מה זה? אני לא יכול את זה. הלו? רוצה שתדעי מה